ערב טוב, ברוכות הבאות וברוכים הבאים לג'ורנל קלאב של ארגון רופאים לתזונה. הערב יוצג מחקר קליני שבדק השפעה של הגדלת צריכת ירקות ופירות במבוגרים על סמני דלקת. המציגה היא דוקטור תהילה מזל, מומחית ברפואת משפחה, מזל טוב, ובעלת תואר מוסמך בבריאות הציבור. תודה רבה, תהילה. אני כבר משתפת מצגת. בבקשה. מעולה. אז ערב טוב לכולם. אוקיי, אז אני הולכת להציג מחקר שפורסם ב-Nutrients ב-2021, שבוצע על ידי קבוצה של חוקרים שונים מספרד ושוודיה. המשתתפים היו משוודיה. אז בעצם מדובר במחקר RCT, שמטרתו להגביר צריכת תזונה מבוססת צומח בקרב מבוגרים ולבדוק את השפעתה על מדדי דלקת שונים. יש חשיבות גדולה לבדיקת הקשר בין תזונה לבין מדדי דלקת בקרב אנשים מבוגרים. ידוע שיש קשר בין מדדי דלקת במחלות כרוניות המעלות סיכון לתחלואה קשה ותמותה. גם במחקרים בינלאומיים ראו עד חמישית ממקרי המוות ברחבי העולם מקושרים להרגלי תזונה לא בריאים. תזונה דלה בירקות ובפירות מקושרת לחצי ממקרי המוות האלו. ישנם מחקרים שמראים שיש ירידה בצריכת פירות וירקות בקרב מבוגרים מעל גיל 65. ארגוני בריאות שונים ממליצים בהתבסס על מחקרים עד כה להגדיל את מנות צריכת הפרי ירק, אני אקרא לזה פשוט מנות פרי ירק, לפחות לחמש מנות ביום. כלומר, יש מחקרים שבדקו שתי מנות, שמונה מנות, בגדול ההמלצה היא לפחות חמש מנות ביום. ידוע שירקות ופירות מכילים הרי סיבים רבים, נוטריאנטים שונים, כולל פיטוכימיקלים, בעלי השפעה על רמות הלקטיות בגוף. יחד עם זאת, הקשר בין צריכת ירקות ופירות ומדדי דלקת והשפעתם על מערכת החיסונית עדיין לא ברורה דייה. לפעילות גופנית גם כן יש השפעה על מצב הדלקתיות בגוף, ועל כן חשוב למדינה, כשאנחנו רוצים לברר בעצם השפעת תזונה על מדדי דלקת, אז צריך לקחת בעצם גם את המדד הזה בחשבון. אז בעצם מטרת המחקר שלנו היא לברר מה האפקט של הגדלת מנות ירק פרי לחמש מנות ביום, זה מה שבדקו במחקר, במשך 16 שבועות על מדדי דלקת בדם אצל גברים ונשים מבוגרים, שמבוגר זה בעצם מעל גיל 65, והקבוצה שלנו הייתה בני 65 עד 70. אז המשתתפים, כמו שהסברנו, הם בעצם קבוצה של אנשים שנבחרה על ידי פרסום, ולא ברור מה המדיה שהשתמשו בה לפרסם. הם גויסו דרך פרסום, בהתחלה היו 252 שענו על הפנייה, הם חולקו בצורה רנדומלית כאמור, כי זה מחקר RCT, לשתי קבוצות, קבוצת מחקר, נקרא לה קבוצה של ירק פרי, וקבוצת ביקורת. כלומר, כי העלו את הכמויות מנות של ירק פרי בקבוצת המחקר. לבסוף, מתוך מי שהחל במחקר בעצם, נשארו 33 משתתפים בכל קבוצה, 66 סך הכל. אז קריטרוני ההכללה, היו גברים עם מדד של היקף מותן מעל 94 סנטימטר, נשים מעל היקף מותן של 80 סנטימטר, שאוכלים פחות מחמש מנות פרי ירק ליום, וללא שימוש בתרופות אנטי-דלקתיות, כגון למשל NSAIDs או סטרואידים למניעות כמו פרדניזון. קריטרוני הוצאה, זה למי שהיה BMI מעל 35, מחלות רקע, למשל סכרת, מחלת לב קורונרית, בעיות מוסקולוסקלטליות, מחלות פסיכיאטריות, קשיי התניידות, הגבלת תנועה ואלרגיה למזון. אז בעצם הקבוצות הן היו יחסית בריאות. אוקיי. טוב, אז להתערבות. תודה רבה. אז בעצם ההתערבות הייתה כזו, שהם רצו להעלות את מנות הפרי ירק לחמש מנות ביום בקבוצת המחקר. וכיצד עשו את זה?
הם בעצם עשו שתי פגישות קבוצתיות עם דיאטניות, דיאטנים, עם קבוצת המחקר, ושיתפו איתם גם מזרים דיגיטליים ולימדו אותם והדריכו אותם ונתנו להם טיפים להכנת אוכל בריא, הנחיות לתזונה בריאה ואפילו מתכונים מבוססי צומח, מתכונים בריאים. לאחר שבועיים והסעות נבדקו שוב דפוסי האכילה שלהם, וקבוצת הביקורת התבקשה לא לשנות הרגלי אכילה כלל, ושתי הקבוצות התבקשו לא לשנות את דפוסי הפעילות הגופנית שלהם. עכשיו, איך כל זה נבדק? אוקיי, אז על ידי שימוש בשאלון של בעצם, רגע, Food Frequency Questionnaire, FFQ, שיש פה 90 פריטים, נבדקה את הדירות של צריכת המנות ירק בריא, והמשתתפים היו צריכים, או צריכה סליחה של הפריטים השונים, היו צריכים לסמן למשל פעם בשבוע ועד 5 פעמים ביום, למשל כמה פעמים צרכו את הפריט מזון, כמה מנות פרי ירק ביום וכיצד הוכן, למשל היו צריכים לסמן טרי, קפוא, מבושל ועוד. אז פירטתי פה, אם אתם רואים, פשוט בכתב קטן, ממש איך בשאלון, מהם המדדים ורמות המדידה שהיו צריכים לענות. ואז מתוך זה בעצם חושב גם מכמות האנרגיה או פחמימות שהם צרכו, למשל קרבוהיידרט, פחמימות, שומנים, חלבונים, הם עשו איזו אקסטרפולציה מתוך מה שהאנשים ענו שהם צרכו, וחישבו בעצם מה הם צריכו סך הכל. אוקיי, וגם נבדקה רמת פעילות גופנית, כאמור זה, אמרנו שזה מדד חשוב, על ידי אקטיגרף, יחד עם, עם רצועה שהם בעצם המשתתפים התבקשו, אז בעצם זה מדד אובייקטיבי, חשוב לציין, הם השתמשו ברצועה שלבשו סביב האגן, ובעצם לא רשמתי פה, אבל במחקר פורט שהם התבקשו ללבוש אותו לפחות 4 ימים בשבוע, לפחות 10 שעות ביום. וזה רשם את רמת הפעילות הגופנית שלהם. אוקיי. וכמובן נמדדו הגובה והמשקל וחישוב ה-BMI, ועל ידי סרט סנטימטר מדדו גם את היקף המותניים של המשתתפים. עכשיו, מדדי הדלקת בדם, איך הם נבדקו? על ידי בדיקות דם שנסו בין 8-9.5 בבוקר, לאחר צום לילה, לא כתוב כמה שעות צום. אז נבדקו המדדי דלקת הבאים. ה-CRP, כמובן המדד הדלקתי הכי ידוע, מוכר ונחקר, אינטרלוקין 6, אינטרלוקין 18, מקרופז אינפלמטורי פרוטין 1A, בקיצור MIP1A, גם MIP1-beta, B, טיומר נקרוזיס פקטור, ה-TNF-alpha, גם TNF-related apoptosis inducing ligand, שבקיצור נקרא TRAIL, TNF-related activation induced cytokine trans, ו-CX3C, מוטיף חמוקין ליגנד 1, שבקיצור הוא CX3CL1, או פקט אלקין. אז אלו המדדי דלקת שנבדקו. אוקיי. אז המחקר השתמש בתוכנת SPSS, מבחנים סטטיסטיים שונים, שחלקם אני פירטתי כאן, להשוואות בין הקבוצות, בתוך הקבוצות, לפני ואחרי ההתערבות, בעצם בשימוש, השתמשו בגודל מדגם של 30, הוחלט שמספיק שיש 30 פריטים כדי שיוכלו להגיע לאיזושהי מובהקות סטטיסטית, גודל אפקט של 0.8 ורמת משמעות סטטיסטית עם אלפא של 0.05, כלומר כדי שזה יהיה מובהק סטטיסטית זה צריך להיות מתחת, קטן מ-0.05. אוקיי, אז עכשיו נגיע לטבלאות. לתוצאות, מה בעצם גילו. אז לפי טבלה 1, כמו שאתם רואים, 66 סך הכל נבדקים,
בעצם זה מפרט את את הנתונים, הקריטריונים של המשתתפים שלנו, 66 המשתתפים, מחולקים לפי מין, משקל, גובה, BMI והיקף מותן, וצריך לראות כמובן, לוודא שבעצם אין הבדל מובהק בין הקבוצות, בין קבוצת המחקר ובין קבוצת הביקורת. הביקורת, כשקבוצת המחקר זה FV, זה הקבוצת ירק פרי, והקבוצת הביקורת נקרא בקיצור CON. אוקיי. בנוסף, רגע, רוני, אם תוכלי לחזור רגע לשקופית הקודמת, תודה. למטה אתם רואים השוואות בעצם של הכמות או מנות, מספר מנות של ירק פרי שצרכו כולם לפני תחילת המחקר, ורצו לוודא שאין הבדל מלכתחילה שוב בין הקבוצות, ושבאמת הרי הם חולקו רנדומלית, אז רואים שאין הבדל מובהק סטטיסטית בין קבוצת ה-FV ל-CON, הירק פרי והביקורת, והם בעצם צרכו 2.2 מנות ירק פרי ליום, עם סטיית תקן של 1.3-1.4. ואחרי ההתערבות בעצם רואים הבדל של פי 2 במספר מנות הפרי ירק שצרכו קבוצת המחקר, FV, לעומת קבוצת הביקורת שבעצם לא השתנתה בצורה מובהקת. הם המשיכו לצרוך אותם מספר של מנות פרי ירק, כשבעצם אנחנו רואים באמת הבדל ניכר בעקבות ההתערבות, השתתפות במחקר, מבחינת מספר מנות הפרי ירק שצרכו בקבוצת המחקר. אני רואה פה שאלה, אפשר לציין בצ'אט את מדדי הדלקת שנבדקו, אנחנו, הנה, בבקשה, בשבילך. השקף הבא, אנחנו חוזרים שוב על מדדי הדלקת שנבדקו. אז ככה, מה שמעניין שמצאו זה שלא היה שום השפעה על CRP, מדד הדלקת CRP. מצד אחד זה מפתיע, היינו מצפים שתהיה השפעה, כשהשינוי בכמות המספר מנות הפרי ירק ביום בהחלט מובהק ועלה פי שתיים, אבל גם הם מציינים שמחקרים קודמים דומים באמת גם לא מצאו הבדל ב-CRP, מה שכן גילו שיש השפעה משמעותית סטטיסטית בכך שזה קבוצת המחקר, גילו בקרב קבוצת המחקר שיש ירידה במדדי דלקת, כלומר עלייה במספר מנות פרי ירק גרם לירידה במדדי דלקת של טרייל, טרנס ו-CX3CL1 שפירטנו קודם. ולא הייתה השפעה בקבוצת הביקורת, זה חשוב לציין, רק בקבוצת המחקר, ולחלופין לא נמצא השפעה חוץ מה-CRP, גם לא נמצא השפעה על IL-6, TNF-alpha, MIP-1-alpha, beta ו-IL-interleukin-18 ולא 6. ואתם רואים את זה פה, שבעצם זה נראה כאילו, סליחה רוני, שיש עלייה במדד דלקת, למשל, אבל זה לא משמעותי סטטיסטית, ודווקא הירידה במדד דלקת כן משמעותי סטטיסטית. איפה שיש את הכוכבית, בדיוק, תודה רבה. זה משמעותי, הירידות משמעותיות סטטיסטיות, העליות לא משמעותיות סטטיסטיות, אבל זה באמת מעניין לחשוב איך זה, איך קורה דבר כזה שיש דווקא עלייה. אבל זה לא יצא מובהק סטטיסטית, אז בעצם בכלל לא התייחסו לזה במחקר עצמו, במאמר. אוקיי, אז לדיון שלנו. אז עלייה של פי 2 במנות ירק פרי, מצרכות ליום וללא שינוי בקבוצת הביקורת, זה בעצם מה שהם רצו לראות, שיש בעצם השפעה מובהקת להתערבות, קודם כל הייתה התערבות, ורצו לראות שיש לכך השפעה, שההתערבות עבדה, אז היא אכן עבדה, זה תוצאה אחת שהם בדקו, וכמו שאמרנו, הייתה עלייה פי 2 במספר מנות הפרי ירק שצרכו קבוצת המחקר. אז ידוע על שינוי בעלייה לטובה בהתנהגות תזונתית בריאה בעקבות התערבות, אבל בינתיים מחקרים הראו שזה מה שמעניין, שהם בכל זאת ציינו שהיא הרבה פעמים דואכת עם סיום ההתערבות. אז צריך לקחת את זה ברוב המובן. וחבל שככה, לוואי שזה כבר
היא שינוי ארוך טווח. העלייה בצריכת הפירות והירקות הייתה גם מצריכת הפחמימות וכמות הסיבים בתזונה בצורה משמעותית, וצריך לציין זאת, כי ייתכן ויש לכך גם השפעה. המדדי דלק, אבל לא נראתה עלייה דומה במשקל או בהיקף מותניים, וחשוב לציין זאת. למרות שהיינו מצפים שאולי בגלל העלייה בפחמימות תהיה עלייה במשקל, אבל, או בהיקף המותניים, אבל לא מצאו השפעה כזו. וכפי שציינו קודם, לא נמצא שום השפעה על רמת מדד הדלקת CRP, בדומה למחקרים קודמים, ולא נמצא השפעה על מדדי הדלקת של IL-18, IL-6, MIP-1 וכו'. כן נמצא ירידה במדעי הדלקת של טריאל טרנס ו-CX3CL1 בקרב מי שתקן בקבוצת המחקר, שצריכה יותר פרי ירק. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על החוזקות והחולשות, ויש לא מעט. אז מבחינת חוזקות, סוג המחקר, הוא מחקר קליני תרבותי חזק, מדידה אובייקטיבית של רמת פעילות גופנית, כמו שאמרנו, שניתן ככה בעצם להחזיק את המשתנה הזה קבוע, ובעצם או לרבד עבורו כדי שהוא לא יהיה משתנה מתערב, כשאנחנו באים להשוות בין הקבוצות, כי יכולים לטעון למשל שיש השפעה לרמת הפעילות גופנית, ולכן בעצם ההשפעה שאנחנו רואים של התזונה היא לא של התזונה בפני עצמה. ולכן באמת הייתה פה חשיבות לכך שבדקו את הפעילות הגופנית של כל המשתתפים, ונמצא השפעה מובהקת להתערבות בקבוצת המחקר במשך 16 שבועות על מספר מנות הירק פרי שצרכו, למרות שלא כולם הגיעו ל-5 מנות פרי ירק ליום, ציינו את זה בפירוש במאמר, שבעצם האידיאלי, וזה מה שניסו להגיע אליו, זה 5 מנות ירק פרי ביום, אבל אפילו בקבוצת המחקר לא הגיעו לזה. לא כולם הגיעו ל-5 מנות, אז בעצם צרכו פחות מכך. אז יכול להיות שאם היו צורכים יותר, אז זה כבר מגיע לחולשות, והייתה דרך לשליטה יותר טובה על הגורמים, ולוודא שכולם צורכים באמת לפחות 5 מנות ירק פרי, יכול להיות שהיינו כן מוצאים עוד השפעה על עוד מדדי דלקת, ושהיו יוצאים תוצאות מובהקות גם בהם. אז בעצם זה די מוגבל. מבחינת מה שקיבלנו במחקר. עוד דבר, אנחנו בעצם לא נמצא השפעה, כמו שאמרנו, על עלייה בצריכת מנות ירק פרי לירידה בכל מדדי הדלקת, רק בחלקם, ובעצם לא מסבירים כל כך למה זה. הם לא יודעים להסביר את זה. המדדים שכן התגלו כמובהקים, שיש ירידה מובהקת בהם, כתוצאה מההתערבות ועלייה במספר מנות ירק פרי, הם ידועים כמעורבים במחלות קרדיו-וסקולריות למשל, אבל באמת הם לא יודעים לומר למה חלק ירדו וחלק נשארו כפי שהם, ולא הייתה השפעה מובהקת. בעצם בדיקת רכיבי, עוד נקודת חולשה, זה בדיקת רכיבי התזונה במספר מנות פרי ירק, נעשה על ידי דיווח בשאלון, כמו שאמרנו. הדבר שיכול לגרום למספר הטיות, כמו recall bias, איזשהו memory bias, שבעצם הם צריכים להיזכר כמה הם אכלו, והם מדווחים בעצמם שהרבה פעמים אנחנו יודעים שבשאלונים זה סובייקטיבי ולא כל כך אובייקטיבי לעתים. מספר משתתפים בכל קבוצה יחסית קטן. אני יודעת שבדרך כלל במחקרים מסוג אלו, אלו בדרך כלל מספר המשתתפים, אבל בכל זאת, רמת מחקרים קליניים שאנחנו מכירים בעולם הרפואה, אלו מספרים מאוד מאוד קטנים. ולכן אני חושבת שמאוד מאוד קשה להגיע למובהקות סטטיסטית. עכשיו, אם הייתה לנו קבוצה יותר גדולה, והיו יכולים לעשות כל מיני השוואות בתוך הקבוצות, אז אולי היינו מגלים עוד דברים מאוד מעניינים, והיינו מגיעים למובהקות סטטיסטית בתוך הקבוצות. למשל, לא באמת כתבו, התייחסו להבדל, אם הם צרכו את המנות ירק פרי האלה, הם היו ברובם טריים, או מבושלים, או מטוגנים חס וחלילה, או קפואים. כלומר, הם שאלו את זה בשאלון, אבל לא התייחסו לזה בתוצאות. כי יכול להיות ש...
שהם צרכו יותר אוכל שהוכן בצורה פחות בריאה מאשר מנות שהוכן בצורה מאוד בריאה. ולכן לא השגנו תוצאות מובהקות סטטיסטיות בשאר מדדי הדלקת שנתנו. בנוסף, בחירת המשתתפים, הם לא ציינו, וחיפשתי את זה כמה פעמים, איכן וכיצד פורסם דבר המחקר, כלומר, איך השיגו את המשתתפים, איפה זה פורסם, ולכן יכול להיות שיש פה גם selection bias, כלומר, תהיית בחירת המדגם, מי המשתתפים שמחליטים לאלו מחקרים. יכול להיות שיש להם יותר מודעות לבריאות, כמו שאמרנו, הם גם יחסית היו בריאים מאוד, לא כל משתתפים בקבוצה אמרנו כבר שהגיעו לחמש מנות פרי, ולא ברורות הסיבות שנמצא קשר לידה בחלק מהמדדים, אמרנו סליחה, בוא נראה, סליחה, הגעתי לזה, רצו לזכור שמדובר בהתערבות של סך הכל 16 שבועות, וייתכן זקוקה, אנחנו זקוקים לתקופת התערבות ארוכה יותר כדי להגיע לתוצאות נוספות מובהקות סטטיסטית, אז יכול להיות שיש השפעה בעצם לאורך המחקר, וייתכן וגם השליטה על רכיבי התזונה של המשתתפים בקבוצת המחקר צריכה להיות גדולה יותר. למשל, אני יכולה להציע מחקרים כמו שנעשים בתנאי פנימייה או דיור מוגן, אם אנחנו רוצים שזה יהיה בקבוצת אנשים מבוגרים יותר, בית אבות או אפילו בקיבוץ שבו אוכלים, כבר הרבה קיבוצים שנשארו כאלה, או שאוכלים את כל שלושת הארוחות עדיין בחדר אוכל, ואז יש יותר שליטה על איזה אוכל מוגש, כמה מנות הם אוכלים וכו'. אז זו ההצעה שלי למחקר המשך, למשל. וזהו, תודה רבה. תודה, תהילה.